כאן מרק אהרון ווידאו קצר לתוכנית תגמול של ביט קלאב נטוורק. התוכנית תגמול היא, יש לה חלקים. זאת אומרת, החלק העיקרי של ההכנסות שלנו זה מהמיינינג, כן? מהקריאה של ביטקוינים. יש עוד ועוד שלושה דברים שהם אנחנו מקבלים בונוסים מזה שאנחנו בונים את הצוות שלנו. זה בונוס בינארי, בונוס דרגות ובונוס של הרייטינג. כן, בואו אנחנו נתחיל בקצרה עם בונוס של הרייטינג. כשאתם רק מתחילים ומכניסים $500 ו-$99 membership, אתם מיינרים, כן? ורמה שנייה זה כשאתם מזמינים 5 אנשים וכל אחד מהם מזמין עוד 2 אנשים, אתם בדרגה של בילדר, של אלה שבונים. הלאה יש דרגה של פרו בילדר, פה אתם צריכים להזמין 3 בילדרים, יש דרגה של מאסטר בילדר, פה אתם צריכים להזמין שיהיה לכם בקבוצה 2 פרו בילדרים, מונסטר בילדר, 3 מאסטר בילדרים ומגה מונסטר ווינד בילדרים. הנה אתם רואים את הדרגות האלה פה. הבונוס מהבינארי, כאשר יש לכם 15 נקודות פה ופה, כן, אתם מקבלים $200. אתם מקבלים $200. כן, אז ככה, ממניה של, איך אנחנו מקבלים נקודות? כל מניה של $500, זה לא אחוזים, זה דולר פה, זה 3 נקודות, כל מניה של $1,000 זה 6 נקודות, וכל מניה של $2,000 זה 12 נקודות. וברגע שיש לכם בשני הצדדים, נגיד פה, כאן זה לא זה, רציתי להראות את הדוגמה, איפה? הנה, תסתכלו, פה החשבונות שלי, יש פה חשבון אחד, זה גם שתי חשבונות שלי. אם אתם רואים בצד שמאל, יש לי 180 נקודות, ופה רק 3. ברגע שיהיה לי פה עוד 12 נקודות, זאת אומרת, פה נגיד ייסגר 2 כאלה, ויהיה לי 12 נקודות, אני מקבל $200. אותו דבר, אתם מקבלים תגמול לפי הדרגה שלכם מהאנשים שהזמינו, אנשים שאתם הזמנתם אותם. אפשרות, ברגע בדרגה של מיינר אתם יכולים להרוויח פה $800 ביום, בדרגה של בילדר $1,000 ביום, פרו בילדר $1,200 ביום, מונסטר בילדר $1,600 ביום, מונסטר בילדר אסטר מאגלית, נסגרים אסטר מעגלים, $2,000 ביום. זה אפשריות של הרווח. הלאה, תסתכלו הלאה. בדרגה של מיינר, כאשר 6 מעגלים אצל שותפים ברשת שלנו ברמה 1 או 2 מסגרים, אתם מקבלים $10. זאת אומרת, זה אנשים שהזמינו אנשים שאתם הזמנתם. כן, ברגע שבדרגה הראשונה, זה מה שאתם מקבלים, רק משתיים האלה. אחר כך זה עולה למעלה. כן, ברגע שהדרגה שלכם עולה ואתם בילדרים או פרו בילדרים או מאסטר בילדרים, ככה המעגל של האנשים עולה וככה יותר אתם מקבלים. כן, פה למשל דוגמה, נגיד, כן, כשאתם בדרגה של מאסטר בילדר מקבלים $10 מעומק של 7-8, כאשר מישהו מ-384 אנשים, שותפים, סוגר מעגל ומקבל $200. ברגע שהם בעומק של 7-8 למטה קיבלו את $200, אתם מקבלים $10, כן? אז פה פוטנציאל $3,840 ליום. הלאה, יש לנו בונוס ברמות, בקבוצות. הקבוצה הראשונה שלכם, זה נגיד 2 אנשים שאתם הזמנתם, זה הקבוצה הראשונה. פה אתם מקבלים 5% על מניה מלאה, או 10% על מניה חלקית. כל פעם כשמישהו משתי האנשים האלה קונה מניה מלאה או מניה חלקית, אתם מקבלים אחוזים האלה. בקבוצה 2, כן, פה זה קבוצה כבר של איש שלישי, רביעי, חמישי. כן, פה האחוזים שאתם מקבלים עולה. 600% ממניה שלמה ו-12% ממניה חלקית.
הלאה, קבוצה 3, זה שבן אדם שישי, שביעי, שמיני שאתם מקבלים, כן? פה אתם מקבלים 7% ממניה שלמה ו-15% ממניה חלקית. וההכנסות הכי גבוהות זה מבן אדם תשיעי והלאה. כל האלה שזה לא משנה כמות אנשים שברוחב או בעומק, אתם מקבלים פה 8% ממניה שלמה ו-18% ממניה חלקית. בואו אני נזכיר לכם, זה מניה שלמה, מה שאתם רואים, $500, $1,000, $2,000 או $3,500 כולם. ופה אני עשיתי, שמתי לכם תמונה של זה שיום יום קנייה באופן אוטומטי של מניות חלקיות, כן? אז בן אדם, אני נגיד, זה בחשבון שלי כל הזמן, כל יום יש קנייה, וכל יום בן אדם שמעליי הוא מקבל לזה אחוזים. אוקיי. ועכשיו דבר מאוד מעניין. כמו שאמרתי, בקבוצה הראשונה ממש זה מה שאתם מקבלים. אבל בקבוצה השנייה, שיש לכם 3, 4, 5, אז מכל האנשים האלה שהזמינו אנשים שאתם הזמנתם, עד אין סוף אתם מקבלים, עד אין סוף בעומק אתם מקבלים את האחוזים מפעולה שלהם, כן? אותו דבר פה, קבוצה שלישית, זה שישי, שביעי, שמיני שאתם הזמנתם, וכל האנשים שהזמינו האנשים האלה, עד אין סוף למטה אתם מקבלים אחוזים, כן? ובקבוצה רביעית, זה מבן אדם תשיעי, ועד אין סוף, כמו שאמרתי, לרוחב ולעומק, אתם מקבלים אחוזים, כן? הנה זה התכנית תגמול. אוקיי, בוא נזכר עוד פעם. אז ככה, מיינינג, קודם כל, אתם מקבלים ממיינינג הכנסה קבועה, אתם קונים ציוד, אתם משקיעים בציוד, כן? זה לא אחוזים, זה לא עסק, זה לא פיקדון, אתם קונים ציוד, הציוד הזה עובד. וכל יום מקבלים הכנסה. שכמה שיותר ציוד יש בביטקלופ, ככה יותר אתם מרוויחים. אז זה הכנסה מקריאה. עוד פעם, בונוס מבינאר, בונוס בדרגות ובונוס מרייטינג. כל זה אפשרות להרוויח בביטקלופ נטוורק. אפשרויות פה בלתי מוגבלות. אין הגבלה. אם אתם בונים נכון את ה... זה כמו שאני הראיתי פה לכם דוגמה, עוד פעם אני מראה. הנה זה חשבונות שלי. זה חשבון שלי ועוד שתי חשבונות שלי. אז אני פה מקבל לא רק בחשבון הזה, רק מחשבון הזה וגם מחשבון הזה, פי שלוש ממה ש... אם הייתי פותח עוד שתיים למטה ועוד שתיים למטה מזה, גם חשבונות שלי, גם זה אפשרות, לא משנה כמה אתם... תפתחו, אז מכל האלה שמתחתיכם, קודם כל, הכנסה הולכת לפה, עליכם, כן? זאת אומרת, זה מהכמות שראיתם קודם, זה נגיד יהיה פי שתיים. אם היה לי פה עוד ארבע, נגיד, זה כבר פי שש, וכך הלאה. אתם יכולים לפתוח כמה שאתם רוצים חשבונות מתחתיכם, כן? הנה זה האפשרויות של ה... תגמול בביטקלופ נטוורק. אני מקווה שאתם הבנתם, אם לא, אז אפשר להתקשר אליי, אפשר ליצור קשר דרך הוואטסאפ, דרך הפייסבוק, דרך כן, אתם יכולים ליצור איתי קשר דרך האימייל, אני אשים את זה מתחת לסרטון הזה, כל הנתונים, תעשו קשר, תשאלו שאלות, אני אשמח לענות ולעזור. תודה שהייתם איתי, כל טוב ובהצלחה.